מעבר לאותיות. הרב מאיר בר יהודה מנתח לכם את כתב היד. שלום לכם. תוכנית הגרפולוגיה מעבר לאותיות עם הגרפולוג המומחה כבוד הרב מאיר בר יהודה, שעה שבועית על העולם המרתק של הגרפולוגיה שטומן בתוכו תשובות לכל תחומי החיים. זוגיות, פרנסה, בריאות, בחירת לימודים ומקצוע, הכל עד להצלחה. שלום כבוד הרב מאיר בר יהודה. שלום וברכה לך ולכל המאזינים. דברי הפתיחה שלך בבקשה. ובכן כך, אנחנו בשבת האחרונה, בפרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. הפסוק הזה מלמד אותנו דברים רבים מאוד. ומכאן אנחנו יכולים גם לקחת המלצות ודרך לחיים. הרבה פעמים אדם נכנע למהלכי החיים, ונתפס לאדישות, ואומר, אין מה לעשות, לא שפר עליי גורלי, אולי כך נגזר עליי מן השמיים, ובכל מיני טענות שווא, הוא מנסה להשקיט את מצפונו, מדוע לא הולך לו. אבל בדרך כלל מאזינים יקרים, הסיבה שלא הולך לאדם, היא דווקא מפני האדישות, העצלנות, חוסר המוטיבציה וחוסר העשייה. אבל ברגע שאדם תופס יוזמה ולהט עשייה, ורק מתחיל לצאת למשימה, על זה נאמר, כי תצא למלחמה. אדם נלחם באדישות ובעצלות שלו, וברגע שהוא מחליט שהוא יוצא ממנה, אזי כבר תכף ומיד, ונתנו השם אלוקיך בידיך. רק תתחיל, תעשה השתדלות, והעזרה והסיוע כבר יגיעו. וזהו מה שאומרים סייעתא דשמיא, סיוע מן השמיים. לעומת זאת, מאזינים יקרים, ישנו סוג אחר של אנשים, ההפך הגמור. הדבר הראשון הוא לסוס אלי קרב. תכף ומיד הוא מתחיל במתקפה. קודם כל הוא יוצא למלחמה, ואחר כך הוא מברר, רגע, בעצם למה יצאתי למלחמה? במי אני נלחם? האם הוא באמת האויב שלי? והרי מה כתוב? תכף ומיד לאחר מכן כתוב, וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. רגע אחד, אתה בעיצומה של מלחמה. יש לך זמן לתת עיניך באשת יפת תואר? ואחרי שנתת בה עיניך, טבעי שגם תחשוק בה. ויתרה מכך, סופו של דבר שאתה לוקח אותה לך לאישה. אז הנה מאזינים יקרים, יש לנו כאן שני סוגים, טיפוסים של אנשים. האחד, הוא לא רוצה לצאת למלחמה. הוא רוצה לשבת בחיבוק ידיים. לא, מה אכפת לי? למה? מדוע? מה פתאום? תצא מהאדישות. תצא מהפחד. אתה מפחד אולי מכישלון. תצא מזה. תתחיל ליטול יוזמה לתעשייה. ובעזרת השם יהיה בסדר. כשתצא למלחמה, אז ונתנו השם אלוקיך בידיך. לעומת זאת, אותם אלה שששים לצאת למלחמה, הרבה פעמים מגלים שהם נלחמים בדבר שבסוף הם לוקחים אותו להם לאישה. אז הנה מאזינים יקרים, אנחנו כאן בתוכנית הגרפולוגיה נעזור ונייעץ לכם דרך כתב היד. אתם יודעים שבמשך מאות בשנים חקרו אלפים ורבבות של כתבי יד, והושבו עליהם קווי אופי ותכונות שתואמות לאישיותו של הכותב. ואנחנו, דרך כתב היד, שאינו אלא כתב המוח, שהוא למעשה כרטיס הביקור של הכותב, שבו מתגלים קווי אופיו, אפילו רחשי ליבו, משקעי ילדות, בין גבר לאישה, בזוגיות, בעבודה, בכל תחומי החיים. אנחנו כאן בשבילכם ולמענכם, למצע לכם כדי להגיע לדרך המלך, שביל הזהב, וכפי שלימדנו הרמב"ם, הלא מגדולי הפילוסופים בכל הזמנים, בספרו הלכות דעות, אנחנו כאן למענכם, דרך כתב היד, להגיע לפתרונות, לפענוחים שלכם המאזינים. בואו נספר למאזינים היקרים שלנו שרוצים לעלות לשידור, צריכים לשלוח את כתב היד שלהם לפקס שמספרו
זהו הפקס למשלוח כתבי היד. איך אתם עושים זאת? אתם כותבים כ7 שורות בעת כדורי לא נובע. כותבים כמובן את שם המשפחה שלכם, גילכם, מינכם וחתימה לבסוף, מספר הטלפון שלכם, וכמובן השאלה שאתם רוצים לשאול. אתם עושים את זה בצורה ספונטנית, כתיבה ספונטנית, לא מועתקת, לא מוכתבת, כי הרי כולנו יודעים שטוב מראה עיניים ממשמע אוזניים. לפגישות אישיות עם כבוד הרב המקובל, הרב מאיר בר יהודה, כוכבית 9171. כוכבית 9171, גם אם תפוס אתם ממשיכים לחייג. כוכבית 9171, ואתם מקבלים פגישה אישית עם כבוד הרב, גרפולוג המומחה כבוד הרב מאיר בר יהודה, ללא תשלום. אתם שומעים נכון? פגישה ללא תשלום. שאלות בענייני בריאות, פרנסה, מגורים, מגמת לימודים, זוגיות, כמובן, בכל תחומי החיים, כוכבית 9171, חייגו עכשיו. למעוניינים להירשם לקורס הגרפולוגיה של כבוד הרב מאיר בר יהודה, אתם מסמסים את שמכם המלא ל-050-44-000-92. אם אתם מעוניינים להירשם לקורס הגרפולוגיה, סמסו עכשיו את שמכם המלא ל-050-44-000-92. כבוד הרב, בדברי הפתיחה שלך דיברת על קושי של אנשים בהתמודדויות, בתהליך הזה של קבלת ההחלטות, ולעיתים צריך להגיד, זה נובע מחוסר תעוזה, סוג של פחד, מעצורים, אדישות. באמת זה לא משנה מאיזה סיבה. אני רוצה לשאול, האם קרה לך פעם שהרגשת אתה סוג של פספוס לגבי אנשים שיכולת לעזור להם אילו לא הגיעו אליך, משהו כמו יכולתי להציל אותו עוד? שאלה מצוינת, ונגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, וכן, אכן כן, תדע לך. וזה סיפור ממש טרי, היה לפני כמה שבועות. הגיעה אליי משפחה, והם ביקשו שאני יאבחן כמה ציורים של הבן, שהוא היה בן 39, נשוי, עם 2 בנות, ואני מסתכל על הציורים, ופשוט חשכו עיניי. ואז אני צועק, איפה הוא? איפה הוא? תביא אותו מיד לכאן. ואז אני רואה את אביו ואת אמו, מתחילים פשוט להזיל דמעות. והגרוע מכל והנורא מכל שממנו פחדתי, באמת אכן והיה. ובכן, מה הציורים שיראו לי? הם יראו לי כמה ציורים שהוא מצייר אותו ואת אשתו וכל מיני ציורים. ואני אמרתי להם, תקשיבו לי טוב. מדובר באדם יקר מאוד, רגיש מאוד, בעל מידות טובות, ובאמת הוא עזר הרבה מאוד לאנשים, בין בגופו, בין בממונו. ואני אמרתי להם, שהוא, לפי כתב היד שלו, הוא משדר אובדן עצמי. וכשהם התחילו לבכות, אז הבנתי שזה כבר לאחר מעשה. היהודי הזה התאבד. והם רצו שאני פשוט אגיד להם מה הסיבה שהביאה אותו לקפח את חייו. בן אדם, בחור מצליח, בעבודה כולם אהבו אותו, בכלל, כל מי שגר בסביבתו, כולם אהבו אותו, כי הוא בן אדם כל כך טוב. והוא שם צייר תמונות, הוא היה גם גבר נאה. הוא צייר את עצמו עם פנים ככה מפחידות, הוא אפילו הבאת לעצמו את הפנים, והרבה זיפים, הרבה שערות ככה, ועם מספר של אסיר, וידיים כבולות באזיקים, ולעומת זאת הוא צייר גם ציורים שהוא ואשתו נראים בצורה פחות או יותר די אינטימית למי שהבין, וגרזן שתקוע בגרונו. ולאחר מכן ראיתי ציור נוסף, ששם היה, המשפחה חשבה שזה שרשרת, טליון או משהו כזה. אני הסברתי להם שזה חבל תליה, ומה שיש למטה זה היה שרפרף. מאזינים יקרים, אותו יהודי קיפח את חייו לאחר העבודה, הוא אפילו עוד הדפיס כרטיס בסיום העבודה, והוא התאבד בתליה. וכל הציורים האלה שאני ראיתי, הם היו אחת מן השתיים. הוא חשד באשתו, ולא ניכנס לזה באמת
כמובן, נכון שלא אמרתי את השם, אני גם לא אגיד לעולם, אבל בכל זאת, זה סיפור שהיה באזור מסוים, ובכל זאת יש אנשים שכן יודעים. הוא התלבט עם לשלוח יד בנפש אשתו, ובסוף בגלל הרגישות שלו ואהבת האדם שהייתה לו לכולם, חוץ מלעצמו שהוא לא ידע כיצד להתמודד עם זה, אז הוא שלח יד בנפשו, והוא התאבד. אם היה מגיע אליי, דומני שהייתי יכול להצילו, כי ידעתי בדיוק ממה זה נובע. הוא תמיד פחד ממה יגידו. הוא לא יכל לראות את עצמו גרוש ואת אשת נאוריו נמצאת בחיקו של אחר. אבל כפי שזכיתי ברוך השם להציל לא מעט אנשים, אז אני חושב ומאמין שגם אותו יכולתי להציל. אבל לכם אני אומר, מאזינים יקרים, אם אתם רואים משהו חשוד, או מרגישים שקשה לכם להתמודד, עולם התמורות והחיים היום מותיר אותנו בפני אתגרים מאוד מאוד קשים, אז לא להסס, פשוט תגיעו אליי. אני חושב שאני לא מפחיד כל כך. אז אפשר בעזרת השם כן. אתם שמעתם, לא כדאי להמתין. בכל שאלה אתם מחייגים כוכבית 9171, ותקבלו את הרב מאיר בר יהודה בפגישה אישית ללא תשלום, כוכבית 9171 עם הגרפולוג המומחה. אגב, כבוד הרב, שמעתי שאתה מומחה מעבר לגרפולוגיה, שזה כתב יד נטו, גם מומחה בפרשנות לציורי ילדים, בניתוח ציורי ילדים. האם באמת אפשר לזהות בעיה אצל ילד לפי הציור שלו? בהחלט כן, שאלה מצוינת. בדרך כלל אנחנו מאבחנים מעל גיל 12 על פי כתב היד. וזאת למה? כי בגיל 12 ומעלה הכותב מתחיל לאמץ לעצמו כתב יד לפי האישיות שלו. עד גיל 12 לפעמים מחכים את המורה, את המורים, את ההורים, לא משנה. לכן עד גיל 12 חשוב מאוד להבחן על פי ציורים. וזה פלא פלאים. כל מה שחבוי בעמקי נבחי נפשו של הילד או הילדה אפשר לגלות על ידי הציורים. אתה יודע, אם כבר שאלת, אז אני אספר לך גם כן סיפור שהיה לא מזמן, ממש בתקופה האחרונה. לקבלת קהל בנתניה הגיעה אליי סבתא, אישה מבוגרת, והראתה לי כתב ציור מכתב ידו של הנכד שלה, ואני יכול לספר לך, כשראיתי את הציור, פשוט אני קפאתי על מקומי, אפילו האצבעות שלי רעדו. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, הילד הזה נמצא במצוקה נוראית. מה היה בציור? רואים שם אבא גבוה, ממש גבוה, ורזה, והידיים שלו היו פשוט ענקיות, כמו איזה עלות של בייסבול, והידיים, האצבעות היו ארוכות מאוד, וגם כפות הרגליים היו ארוכות ומסמריות, מה שמעיד על זה שהילד היה במצוקה. ואני אמרתי לסבתא שהוא סובל פשוט מכות, הוא חוטף מהאבא שלו מכות נמרצות, ובכלל הסיפור שם היה די כואב. הילד הזה הוא אפילו לא בן 8 שנים, וההורים שלו התגרשו, זוג צעיר שהתגרש, ואחת לשבועיים אבא לוקח אותו, וסליחה שאני קצת בוטה, אבל פשוט מפוצץ אותו במכות. ממש כך. ואני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל באמת לפי כתב היד, ואתה יודע ככה, בסוף הציור, אז הוא כתב סבתא וצייר שם איזה לב, מה שהעיד על הסבתא בתור אותה אישיות שהוא מאוד אוהב, שהוא רואה בה איזשהו מפלט להציל אותו. ואני הדרכתי את הסבתא מה לעשות. נקווה שהדברים יבואו על מקומם בשלום. נקווה בהחלט. שלום דוד. שלום. בבקשה כבוד הרב. שלום וברכה דוד, כתב ידך נמצא מול עינינו. בזמן שאני מעיין בו ומפענח אותו, תמתין כמה שניות, בסדר? בסדר.
דוד? כן. השאלה העיקרית שלך הייתה בנושא הזוגיות, אבל תרשה לי איזה כמה מילים לפני כן, בסדר? בסדר. באמת אני עומד ומתפעל מהאישיות שאני רואה כאן דרך כתב היד. מכתב ידך ניכר עד כמה אתה עדין ומתחשב, בעל נימוסין ודרך ארץ שהם פשוט יוצאים מגדר הרגיל. אתה בן אדם עם פשטות, עם צניעות, עם ענווה, אתה אדם ישר, ואתה מסוג האנשים שאפילו אם תנסה לשקר, לא בטוח שתצליח. עכשיו אנחנו ניגע בעניין הזוגיות. דוד, הסיבה שאתה התעכבת עד עכשיו, אתה לא צריך להילחץ מזה, זה פשוט בגלל שלא היית בשל. לא היית מספיק בוגר בשביל לבנות את הקן המשפחתי שלך. אבל בכתב ידך רואים בצורה יפה, נפלאה, עד כמה אתה הולך וצובר את הביטחון העצמי, את הבגרות הנפשית, את הבשלות. ויחד עם זאת, אני בטוחני שממש בקרוב, בעוד אפילו חודשים מספר, אתה תמצא בחורה שאני חושב שאפילו תחשוב להגיע איתה לקשר רציני מאוד, ואני מדבר על חתונה. זה מה שיש לי לומר לך. כן, אני בדרך כלל לא נוטה להגיע כל כך רחוק, אבל רואים את זה בצורה די יפה ובולטת מכתב ידך. ודבר נוסף וחשוב לדעתי, אני זיהיתי שמבחינה גופנית אתה גם, מבחינה פיזית אתה קצת חלש. הייתי ממליץ לך להתחיל לעסוק קצת בספורט, פעמיים בשבוע לפחות, כיוון שהמערכת החיסונית שלך היא חלשה מדי. זאת אומרת, אתה מסוג האנשים שאפילו איזה משהו קטן ואתה יכול להידבק צ'יק צ'ק. למה? כי מערכת החיסונית שלך היא קצת חלשה, וזה נובע בעיקר מהחולשה הפיזית שלך. אז קח זאת לתשומת לבך, תעסוק קצת בספורט, סך הכל זה גם בריא, זו גם מצווה לעשות חסד עם הגוף, וזה כלי שמשרת אותנו. אז הריני לעודד אותך שבעזרת השם אתה תעלה ותתקדם, הגעת לבגרות, לבשלות. אני צופה בחודשים הקרובים פתיחה לזוגיות טובה ואפילו חתונה, והנה כאן בשידור אני מזמין אותך להתקשר אלינו. אם אכן בחודשים הקרובים יהיה משהו, אתה תעלה לשידור ואתה תבשר אותנו בשורות טובות. אמן. תודה רבה, כבוד הרב. תודה לך, דוד. תודה רבה לכם. להתראות. שוב אני נלחם, שוב אני נלחם. מעבר לאותיות, עם כבוד הרב מאיר בר יהודה. למטה, זה בנקודות הקטנות, במילות עידוד. הפעם אני לא לבד. איזה קרב אלוהים אדירים, איזה קרב בין הבור למים. לפחות יש פה קרב, לפחות יש מים. פעם היה גבור, לילה כיום יאיר, לילה כיום יאיר, לילה כיום יאיר. אני מרתיח את המים, זיכרונות צפים, נעימים לשרוף הכל. יש מגירות שעדיין אני לא פותח, עד שיוסיף בי אור. זה בנקודות הקטנות, במילות עידוד, לשרוך את הנעליים, לכפתר את חוצת הכפתורים הלבנה, להציע לך כוס מים. לילה כיום יאיר,
נחל שנובע בי מבין העצים, עומד הבית שלי. גרפולוגיה ועוד, עם הרב מאיר בר יהודה. גרפולוגיה ועוד, עם הרב מאיר בר יהודה. שבתם אלינו מעבר לאותיות, מזכירים לכם, מאזינים שרוצים לעלות לשידור ולשמוע את ניתוח כתב היד שלהם מפי הגרפולוג המומחה כבוד הרב מאיר בר יהודה, צריכים לשלוח פקס שמספרו 048-772-432, 048-772-432, 7 שורות בעת כדורי לא נובע, לרשום שם את שם המשפחה שלכם, את שמכם הפרטי כמובן, גילכם, מינכם, חתימה לבסוף, מספר הטלפון שלכם, וכמובן השאלה שאתם רוצים לשאול, כתיבה ספונטנית, לא מועתקת, לא מוכתבת, לפגישות אישיות עם כבוד הרב המקובל, הרב מאיר בר יהודה, כוכבית 9171, כוכבית 9171, גם אם תפוס אתם ממשיכים לחייג ותקבלו פגישה אישית עם כבוד הרב מאיר בר יהודה ללא תשלום. ללא תשלום, הפגישות הללו ללא תשלום. כמובן, זוגיות, פרנסה, מגורים, מגמת לימודים, בריאות, בכל תחומי החיים, כוכבית 9171. עכשיו נגיד שלום למאזינה הנוספת שלנו, שלום לך. שלום. בבקשה כבוד הרב. שלום, עם מי אנחנו? אורה. אורה, שלום אורה. כתב ידך נמצא מול עיניי, תגידי לי מה השאלה? השאלה היא לגבי הזוגיות. כן, הבנתי. בואי תמתיני כמה שניות כשאני מעיין בכתב ידך, ותכף אני חוזר עם תשובה, בסדר? אוקיי. אורה? כן. ובכן, תשובתי אלייך היא כזו. ראשית, אני רואה עד כמה את מלאה בשמחת חיים. יש בך אושר פנימי, ויש לך גם שאיפה וכמיהה לרוחניות. מצד אחד יש לך רגליים על הקרקע וראש על הכתפיים. את יודעת בדיוק מה את רוצה מעצמך. בחיים הגשמיים, החומריים, את יודעת בדיוק לאן את שואפת ולמה את מצפה. ודווקא בגלל שאת בחורה פיקחית ולא אחת שאפשר לעבוד עליה כל כך בקלות, אף על פי שיש בך סוג של תמימות מסוימת, אבל תמימות חיובית, משהו שכזה נעים לעמוד ולהיות במחיצתו. אבל לגבי הזוגיות, התשובה היא כזאת. זה אולי יישמע קצת מורכב, אבל שימי לב. מצד אחד, יש לך שאיפה מאוד גדולה לחומריות. מצד שני, יש לך כמיהה לא פחות גדולה לרוחניות. ואת רוצה לאזן בין השניים, להגיע לשביל הזהב, לאותו מיצוע שגם אני מנסה להביא את אותם אנשים. עכשיו, את בחורה מהסוג שאת לא מחפשת איזשהו אדם לסתם ככה לצאת לבלות וזהו, אלא מישהו לקשר רציני, בחור רציני שיודע לפרגן, להעניק חום ואהבה, וגם כן אחראי שאפשר לסמוך עליו.
ההתלבטות שלך ומה שקצת קורע אותך בתווך, זה שאת גם רוצה רוחניות, אבל לפעמים את אומרת, טוב יאללה, אולי אני אשנה אותו. אז הצחוק שלך מסגיר באמת את אשר בליבך, ובאמת זה בולט בכתב ידך. מעניין אותי כבוד הרב למה אורה צוחקת. זה בדיוק ככה. אז תשמעי מאזינה יקרה. את הרבה פעמים מנסה לטייח את עצמך ולומר, יאללה, יאללה, העיקר שיבוא עם האוטו הטוב, שיבוא עם המזומנים בכיס, ככה עם הג'ל, ככה עם הטיפוס כזה אלגנטי ואיזה יפיוף. אין שום בעיה שיהיה יפה ונחמד וחכם וגם עשיר. אבל את תמיד חושבת, לא נורא, בוא נתפשר. אני אשנה אותו בהמשך הקשר, אני אשנה אותו אחרי החתונה, אבל תדעי לך, מאזינה יקרה, אני אומר את זה מניסיון, ומאות הזוגות שכבר היו אצלי, זוהי כמעט אשליה. קשה מאוד לשנות אנשים, בטח אחרי חתונה או משהו כזה, לא נכנסים למערכת זוגית על מנת שאני אשנה את בן הזוג. נכון שבהתחלה הכל זוהר ונוצץ, והוא יפתח לך את הדלת, לא משנה שאחרי החתונה יכול לטרוק עלייך את הדלת. ולפני כן אם הוא יראה איזה גומה, ככה, או בור או שלולית, אז הוא יתפוס אותך, ולאחר מכן הוא יכול לזרוק אותך גם לשלולית. אבל, לא, אני רוצה שתביני, שמה לעשות, אנחנו בני אדם. ובדרך כלל, בכל מיני, בקשר זוגי, יש גם הרבה הצגה והרבה משחק. ובשילוב עם התמימות והתמימות החיובית שלך, אז אפשר לקנות אותך בצורה כזו או אחרת, אבל באיזשהו שלב, אותה רוחניות שאת כמהה וצמאה לה, אז הם יתחילו לחלחל עמוק פנימה, ואז יתחילו לבצבץ בעיות ומריבות שאת אפילו לא תדעי איך לצאת מהם. אז עצתי עלייך היא כזאת. אני מבין שאת גם באמצע שירות צבאי. כן. אני בקבע. בקבע. ותגידי, אבל בכנות, יש מצב שאת מתלבטת אולי לבקר באיזושהי מדרשייה מסוימת ולשמוע מקרוב? את האמת שכן, עם הצבא זה לא כל כך לא התאפשר לי, בגלל זה חשבתי יותר לכיוון אולי של שבתות סמינר וכאלה, לא יודעת כמה זה יעזור כמו מדרשייה, אבל... זה יעזור מאוד, על זה בדיוק דיברתי. לכן אני מציע לך, תקשיבי, אני מציע לך, בזמנך הפנוי, או בחופשים מסוימים, תעלי לאיזה שבת סמינר או משהו כזה, ותמזגי גם את הרוחניות ביחד, ויהיו לך חיים ממש עשירים תרתי משמע, בין בגשמיות ובין ברוחניות. ואז יהיה לך גם את התבונה ואת השכל היותר עדין בשביל לדעת בדיוק מי את צריכה, שאחרי כמה חודשים או כמה שנים לא תגידי, אוי, עשיתי טעות. אז תלכי בכיוון הזה, ועם האישיות המקסימה והנפלאה שיש לך, והחיוך שלך, אמנם עשרות או מאות קילומטרים, לא יודע כמה מפרידים בינינו, אבל החיוך שלך הוא פשוט נגלה לי, כאילו שאת עומדת פה ומחייכת, והטבעיות שלך, הלבביות שלך, אהבת האדם, אל תדאגי, אנשים עוד ירדפו אחרייך, אבל לא ליפול בפח, כי את קצת פזיזה ולאותה, ולא אכפת לי שלא תסכימי כי את בשידור, אבל אני חושב ששנינו יודעים את האמת. אז כן, אז תלכי בכיוון שאמרתי, ואני כאן מאחל ומברך אותך בשידור, שתמצאי את הבחור הטוב, זה שיודע להעניק, לפרגן, בחור אחראי מאוד מאוד חשוב במיוחד לך, ותצאי לדרך המלך לחיים טובים ומאושרים. אמן. הרב רק יוכל לתת לי אולי טלפון של מקומות כאלה שמארגנים את הסמינרים האלו? אין שום בעיה. אחרי השידור אני אבקש בהפקה שיתנו לך. תודה רבה. תודה אורה. יום טוב.
מעבר לאותיות, תוכנית הגרפולוגיה עם הגרפולוג המומחה כבוד הרב מאיר בר יהודה. הרב מאיר, דיברת לפני ההפסקה במקרה הדי מזעזע שקשור בנטיות אובדניות, ולי עלתה השאלה שעכשיו יש לי את ההזדמנות לשאול, איך אתה מזהה דרך כתב היד את הנטיות האובדניות של אדם? שאלה מצוינת. ובכן כך, ראשית כל עלינו לדעת מהם המאפיינים שמעידים על סכנת התאבדות חלילה וחס. כשאדם חושב על מחשבות ללכת, לישון ולא להתעורר, כשאדם חושב על מוות, כשאדם חושב על מחשבות כמו לא להתקיים, או אפילו אם אנחנו שומעים אדם שמדבר על זה בריש גלי. וקל וחומר אם אדם התחיל לעשות פעולות שהם פוגעים בעצמו, וכל מיני התנהגויות שהן מסוכנות, זה מה שצריך להדליק נורה אדומה. ובכן, האם אפשר לזהות זאת על פי כתב היד? ראיתם שבהחלט כן, ויש עשרות של סימנים וסממנים. אני אתן לכם כמה סימנים שהם די בולטים. כאשר אתם מאזינים יקרים, זאת גם ההזדמנות של כל מאזין ומאזין להתבונן בכתב ידו של בני משפחתו, לא משנה של מי. אם אתם רואים כתב יד שהוא קטן מאוד, ממש קטן, זה דבר שהוא גם כן צריך לעורר שימת לב, זה דבר שהוא משדר על פחדים, חרדות, אדם שרואים בכתב היד הקטן הזה איך הוא מחפש להתחבא ככה אל הערכה עצמית נמוכה, אדם שהוא ביישן או חוסר ביטחון, קשיים בהתמודדויות וכולי וכולי, חוסר מוטיבציה, רגישות, פגיעות. אז הנה סימן אחד, כתב יד שהוא קטן מאוד, ואם אנחנו רואים כתב יד שהוא מאוד מאוד צפוף, האותיות הן אחת על השנייה, זהו סימן שני. אם אנחנו מזהים בכתב היד כל מיני כתמים בכתב היד, נקודות שאין להם קשר, סימן רביעי, כתב יד שהוא גדמי, זאת אומרת שבחלקו התחתון הוא הולך ומתעבה, ממש כמו איזה עלת בייסבול. אותיות סופיות שקשה לקרוא וקשה פשוט להבין אותם. אדם שמגדיל מאוד את האות הראשונה, לאחר מכן הולך ודועך. אדם שמגדיל את סוף המילה. כתב יד שהוא לא קרי, כתב יד לא ברור, כתב יד שהוא צר מאוד, אם רואים אותיות שהן רועדות, או כתב יד ללא אזור עליון. יכול להיות שמאזינים מסוימים מרגישים שהם נכנסים פה לאיזשהו קורס מסוים, אבל ממש אני אומר את זה על קצה המזלג, ממש השמטת אותיות. הוא משמיט כל מיני אותיות, אם יש קרוסים, הצלבות בקו הבסיס, כתב יד בעל אזור תחתון מאוד מודגש, חזק מאוד, לא טוב, לא טוב. זווית ימנית שהיא חדה מאוד מאוד מאוד, לא טוב. חתימה שהיא לא ברורה, שהיא קשה לזיהוי, או כתב יד שהוא לא מסודר, לא מאורגן. אדם שהוא חותם והוא חותך את השם ככה, ממש זה מה שנקרא לחתוך בבשר החי. חתימה שהיא מאוד סגורה ומסוגרת. כתב יד עם לחץ חזק, ממש. יש אנשים כאלה שהם כמעט חורטים אתה הופך את הדף ואתה רואה שם חריצים, לא טוב. מאידך, יש כאלה שלחץ כתב היד הוא חלש מאוד, זה גם כן לא טוב. בקיצור, מאזינים יקרים, אני אמרתי פה איזה 20 סימנים וסממנים, ויש קרוב ל-40. ברגע שרואים 12 סימנים או סממנים, זה צריך להדליק נורה אדומה, ולדעת שאסור לנו להיות אדישים. אם אתה אבא, אם את אם, שראית ולו מקצת מהסימנים אצל הילדים, או אדם שראה אצל אחד העובדים בעבודה, לא משנה. אם ראיתם או אתם חושבים שזה בכיוון, לא להתמהמה, לא להשתאות, פשוט להביא אותו. ואתה יודע, אולי בהזדמנות הזאת אני נזכר, ממש לא מזמן, הגיע לקבלת קהל, יהודי בן 52, הוא הגיע עם אשתו, והוא הגיש בפניי את כתב היד,
ואני מסתכל אליו ככה, מישיר אליו מבט אל מול העיניים. אני אומר לו, אני יודע שאתה מרוסק עד לשד עצמותיך, עד הפירור האחרון. אבל המחשבות שאתה חושב, באותו כיוון שאתה חושב, זה לא יביא לפתרון. אמרתי לו, יש לך ילדים? כן, 3. אני יודע שהם אוהבים אותך מאוד. נכון. אתה אוהב אותם? כן. אז מה זה יעזור אם תשלח יד בנפשך? בהתחלה הוא ניסה להגיד לי, כבוד הרב, הלכת רחוק מדי, אתה מגזים. בסוף הוא נשבר והוא פשוט פרץ בבכי, ואשתו יושבת מולו, ומתחילה להגיד לי, כבוד הרב, תניע אותו מהמחשבה הזאת. ואז הוא אמר לי בפנים, כבוד הרב, תשכנע אותי, למה לא להתאבד? אני תוך 2 איבדתי 10 מיליון שקלים. אני לא אחשוף את העסקים שהיו לו, כי אולי זה ייתן רמז, אולי אנשים מכירים סך הכל את האישיות. הייתה לו רשת של דברים מסוימים, היו לו עובדים, היו לו רכבים, היו לו 5 בתים לפחות. הבן אדם נאלץ למכור את כל הבתים, את כל הרכבים, בכדי להחזיר חובות, ותוך פחות מ2 הוא איבד 10 מיליון שקלים. ותדעו לכם, מאזינים יקרים, גם בחז"ל זה כתוב שאדם שאיבד הון רב בזמן קצר, אז יש עניין מאוד גדול לדעת איך להתנהג עם אותו בן אדם, כי הוא עלול לקרוס, וכבר שמענו לא מעט מקרים בנושאים הללו, שהבן אדם חי ברמת חיים כל כך גבוהה, יש לו מיליונים בעובר ושב, ופתאום הבן אדם לא רק שאין לו כלום, הוא מכר את הבתים, אין לו בית לגור, והוא צריך להיות נסעד ונתמך על ידי אנשים. זה בושה אדירה שאין כדוגמתה. ויש אנשים שלא עומדים באותה התמודדות, והדבר הכי קל זה פשוט לברוח. אני ישבתי איתו 45 דקות, ושכנעתי אותו שזה לא פתרון. הוא הגיע אליי פעם נוספת, וברוך השם, הוא חי וקיים. אני המלצתי לו גם לעזוב את תל אביב, ללכת למקום שיותר זול שם בסחירות, כי את כל הבתים הוא יחב למכור. הוא עשה את זה. אני הדרכתי אותו לעבודה מסוימת, וזה הצליח. לאט לאט הוא משתקם. אנחנו, גם אם הוא לא יחזור להיות מיליונר, אבל העיקר שיחיה בכבוד ויפרנס את בני ביתו, והכי חשוב שימשיך לחיות בקרבנו. אז אם אתם חלילה וחס זיהיתם כל מיני סימנים או סממנים כמו מה שדיברנו עליהם, אז חבל להתמהמה, כי כפי שסיפרתי בסיפור הראשון, לפעמים עלול להיות מאוחר מדי. לפגישות אישיות עם כבוד הרב מאיר בר יהודה, גרפולוג המומחה, חייגו עכשיו כוכבי 9171, כוכבי 9171, הפגישות הן ללא תשלום. מאזינים שרוצים לעלות לשידור, ישלחו פקס ל-04-877-2432, 04-877-2432, עם כל הפרטים כמובן שלכם, כתב היד שלכם והשאלה שאתם רוצים לשאול. שלום שאול. שלום. בבקשה כבוד הרב. שלום כן. שאול. שלום שאול. כן. שלום כבוד הרב, מה נשמע? ברוך השם. מה שאלתך? שאלתי היא קודם כל שיהיה טוב בעם ישראל. ושנית כל, רציתי לדעת פחות או יותר אם העבודה שאני עובד עכשיו בעקבות הברכה שבירכת אותי היא טובה. אני עובד עם קשיש ועם אירוע מוחי ובחור דתי גם, וברוך השם הפרנסה נפתחה כמו שאמרת גם. יפה. אם אפשר להמשיך לעבוד בעבודה הזאת, מה ההמשך שיהיה בעזרת השם? בסדר. אז תמתין כמה שניות שאני אעיין בכתב ידך, ותכף אני חוזר עם תשובה, בסדר? בסדר. שאול? כן. ובכן, תשובתי היא כזאת. ראשית,
מהמחסום הגדול של הפרנסה והעיכובים שהיו לך בפרנסה, את זה ברוך השם אתה עברת. כן, ברוך השם, נפתח בגדול. והפרנסה נפתחה, ואני יכול רק לבשר לך בשורה טובה שהיא תמשיך להיפתח עוד ועוד. יופי, תודה רבה. כרגע אתה ממשיך לעבוד באותה עבודה שאמרת, אתה לא עוזב אותה כרגע. ובד בבד אני רואה שגם יש לך כישורי כתיבה בענייני... כן, אני כותב סתם, יפה. אז אני רואה שיש לך כישורי כתיבה בענייני סתם, אז אתה יכול לשלב, חוץ מהעבודה הרגילה שלך, בזמנים של הערב, לא יודע מתי שאתה פנוי, וזה יהיה בתור מקור הכנסה נוספת. כן, אבל דבר יכול שיהיה לי כוח. אז... אני 7 ילדים גם, צריך לעזור בבית. אז אני אברך אותך כאן בשידור, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח ואומץ להמשיך ולפרנס את בני הבית. אני מאמין לברכה שלך. כן, אתה אומר שהיא עבדה פעם אחת, אז אין סיבה שהיא לא תעבוד פעם שנייה. כן, כן. אז אני מאחל לך שפע, ברכה והצלחה, שתמשיך במה שאתה עוסק ותראה פירות טובים. אמן, אמן. וגם אתה תמשיך לזכות את עם ישראל. מקווה, בעזרת השם. גם את הציבור הלא כל כך דתי. את כולם, כל עם ישראל, אנחנו מקשה אחת, ודרך האהבה והאחדות אנחנו נרבה את האור בעם ישראל בעזרת השם. שאול, תודה רבה לך. תודה, להתראות. אגב, כבוד הרב, אחד הנושאים שאנחנו נשאלים המון דרך הפקסים שאנחנו מקבלים, דווקא בעניין הזוגיות, האם באמת אפשר דרך כתב היד להחזיר, מה שנקרא, אהבות שהן בדרך לאבדון או גירושין, להציל מערכות יחסים? בהחלט כן, זה לא כל כך פשוט, כי צריך פה מקצועיות מאוד מאוד חדה, אבל בהחלט כן, אני יכול לספר לך שרק בחודשים האחרונים הגיעו אליי קרוב ל-40 זוגות שרצו להתגרש, וחלקם אפילו פתחו תיק ברבנות והיו בהליכי גירושין מאוד מתקדמים, ואחרי שבחנתי את כתב ידם של שני בני הזוג וזיהיתי את הבעיה, אז טיפלתי בה, ואני יכול להגיד לך שרובם ככולם של אותם 40 הזוגות הם כבר הפסיקו לחשוב על גירושין, ורובם חזרו לאהוב אחד את השני בהרמוניה, ממש כבימים עברו, חוץ ממקרה בודד אחד או שניים, ששם ממש הבעיות היו חמורות מאוד, ואפילו אני אמרתי שכדאי להיפרד, אבל בהחלט כן. למה? כי דרך כתב היד, זה שיש ניגודיות בין בני הזוג, זה דבר טבעי, ולפעמים זה אפילו טוב. למה? כיוון שבני זוג טובים הם דווקא בני זוג שהם שונים בתכונות שלהם. אני שואל אותך שאלה, כמה שאתה יקר ונהדר, תודה. ושומעים את זה בקול שלך. אתה היית מתחתן עם מישהי שבדיוק כמוך? לא בטוח. אז אני בטוח שלא. לא בגלל, אתה נהדר והכל. כולנו. למה? כי בן אדם מכיר את החולשות שלו, גם את היתרונות, כן? אז הוא היה מחפש דווקא משהו שישלים אותו. אז יש מה שנקרא בעולם הגרפולוגיה ניגודיות משלימה. ואת זה אני מזהה דרך כתב היד. וחוץ מזה, הרבה פעמים יש ויכוחים שהם בגדר שטויות, ואתה יודע מה ממש מרגיז את אחד משני הצדדים, ואתה יודע איפה להתמקד בבעיה, וככה להביא אותם ככה לזוגיות והרמוניה ממש חדש ימינו כקדם, כמו שהיה בהתחלה. אמנם זה לא קל, זה לא פשוט, אבל זה אחד מהתפקידים שאני מנסה לעשות בעולם. תודה כבוד הרב. כוכבי 9171, פגישות אישיות ללא תשלום. כוכבי 9171. תודה רבה כבוד הרב. תודה לך ולכל המאזינים. עד כאן תוכנית הגרפולוגיה, מעבר לאותיות. עכשיו יונתן רזל, קטונתי, להתראות. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך,
קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. כי במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. אני קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. כי חסדך גדול עליי, כי חסדך גדול עליי. וצלת נפשי לשאול תחתיה. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. גרפולוגיה ועוד עם הרב מאיר בר יהודה.